שלום לכולם. יש לנו כאן שאלה ממבחן פיזה, בואו נקרא אותה. כוננית ספרים. כדי להרכיב כוננית ספרים אחת, שימו לב, אחת, נגר זקוק לרכיבים האלה. 4 לוחות עץ ארוכים, 6 לוחות עץ קצרים, 12 קליפסים קטנים, 2 קליפסים גדולים ו-14 ברגים. לנגר יש במלאי, שימו לב, יש במלאי, זה חשוב מאוד, מה יש לו? 26 לוחות עץ ארוכים, 33 לוחות עץ קצרים, 200 קליפסים קטנים, 20 קליפסים גדולים ו-510 ברגים. השאלה שנשאלת, כמה כונניות ספרים הנגר יכול לבנות מתוך מה שיש לו במלאי כמובן, כן? אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אני הבאתי לכם כאן טבלה, כן, יותר קל לי לעשות את זה כך, ואני מקווה שגם אתם תעשו את זה, זה פשוט מסדר יותר את השאלה. אז אני יודעת שיש במלאי 26 לוחות ארוכים, כן, והמספר הרכיבים הנחוצים לבניית כוננית זה 4. 4 מה? 4 לוחות ארוכים, 6 לוחות קצרים, 12 קליפסים קטנים. אז מה יהיה מספר הכונניות? בואו נראה. אם יש לי במלאי 26 לוחות ארוכים, אבל אני צריכה לבניית כוננית אחת, אני צריכה 4 לוחות, אני אחלק את מה שיש במלאי, כן, מספר הלוחות שיש במלאי, למספר הלוחות שדרוש לי לבניית כוננית אחת. מה אני אקבל כאן? 6.5. אותו דבר אני אעשה 33 לוחות, לחלק ל-6, וזה 5.5. 200 לחלק ל-12, כמה זה? 16.7. 20 לחלק ל-2, 10. 510 ברגים לחלק ל-14 ברגים שנחוצים לבניית כוננית אחת. 36 כונניות. כן, זה מספר הכונניות. ברור? מה עשינו? לקחנו את מספר הלוחות, למשל, שיש במלאי, חילקנו אותם במה? במספר הלוחות הנחוצים לבניית כוננית אחת, ואנחנו קיבלנו את מספר הכונניות. אתם רואים? זה מה שעשינו. בסדר? אז מה קיבלנו? אנחנו צריכים לראות מה מספר הכונניות הקטן ביותר שקיבלנו. מהו? 5.5, נכון? אין חצי כוננית. אז התשובה היא 5. 5 כונניות. ולמה לקחנו את המספר הקטן ביותר בטבלה? הנה, התשובה היא 5 כונניות. רגע, ניקח עוד פעם, נעניות. בסדר? למה לקחנו את המספר הקטן ביותר של שיצא לנו מספר הכונניות הקטן ביותר? כיוון, א', אין חצי כוננית, אז המספר הקטן ביותר זה 5. וב', מה יעזור לנו שהוא יכול, יש לו במלאי לוחות ארוכים ל-6.5 כונניות? מה זה משנה? הרי הלוחות הקצרים לא יספיקו ל-6.5 כונניות, נכון? אז מה זה משנה? הנה, יש לי 36 כונניות, הוא יכול, אם יש לו במלאי 510 ברגים, מה זה יעזור לי? נכון? אז זהו, מספר הכונניות הקטן ביותר, וזאת התשובה שלנו. אני מקווה שגם לכם יצא התשובה הזאת, ולהתראות בשיעור הבא.